היי, אז אני רוצה לספר לכם מה עשיתי אתמול. עשיתי משהו שלא עשיתי אף פעם, דיברנו על זה שזה חלק מהמסע, לעשות משהו שאף פעם לא עושים. ליוויתי את הבן שלי לטיול. למה אף פעם לא עשיתי את זה, אתם שואלים? תמיד עבדתי, תמיד הייתה לי איזושהי מחויבות, ברור שיכולתי לקחת יום חופש וללוות אותו לטיול או את הבת שלי, אבל אף פעם לא עשיתי את זה. אין לי באמת תשובה חכמה או טובה למה אף פעם לא לקחתי יום חופש לעשות את זה. ועכשיו שאני בלי עבודה, בעצם לא שכירה, אני אמרתי, טוב, יאללה, אני אלך איתו לטיול, לנסוע לטיול עם 8 ילדים על הספקטרום, זה בהחלט מאתגר, היה כיף ממש, חשבתי שיהיה לי הרבה יותר קשה, אבל לא, היה ממש כיף, גם זכיתי לראות את הצוות החינוכי, שאני רואה אותו רק במפגשים שיש לנו, ואני לא רואה אותו בהתנהלות עם הילדים, לראות את הדינמיקה ביניהם, לראות את הבן שלי מתמודד בסיטואציות מסוימות, הייתה חוויה מאוד מלמדת, היה מאוד מספק, אני אגיד את זה ככה, אני חושבת שזה מה שהכי לקחתי מהיום הזה, לראות אותו בסיטואציות אחרות, איך הוא מתמודד עם הדברים, דברים שלא ראיתי, שאני לא מצליחה לראות ביום יום, שתמיד אני שם העוגן בשבילו לתווך ולעזור, ופה הוא יודע שאני רק אורחת לרגע, הוא יודע שאני לא הצוות החינוכי הקבוע, ואני לא נמצאת איתו שם כל הזמן, והכי שווה היה מה שהוא אמר לי בסוף, ואת זה אני כבר מיד אגיד לכם. אז אני ממליצה בחום לעשות את זה אפילו פעם אחת, לקחת יום חופש, להיות עם הילדים בטיול השנתי שלהם, לראות אותם מזוויות אחרות, לחוות איתם את הדברים ביחד, היה מזג אוויר מושלם, טיילנו בנחל הצבים, בנחל אלכסנדר, אני ממליצה, מסלול קצר, קל, מתאים גם לעגלות, היה ממש כיף, נהנינו, אכלנו, נשתשנו, היה מתיש, אני אגיד את האמת, חזרתי הביתה, הייתי עייפה, אבל בהחלט היה שווה את זה, ואני אוסיף ואגיד לכם, בהמשך, מה עשה את זה הכי שווה. יש לי שאלה אליך. אתה זוכר שהייתי בטיול איתך? איך היה? איך היה לך שבאתי? כן? ממה הכי כיף היה לך שבאתי? תן לי נשיקה. אז מה אתם אומרים? היה שווה או לא היה שווה?